משהו שהתחיל ממש לבלוט לאחרונה בכל המדיה החברתית, זה מאמנים ש... כאילו, מצד אחד יש איזושהי הבנה ש... אנחנו לא רוצים לסבך דברים, וכשאנשים מספחים או מאמנים, או לא משנה, מתאמנים, מספחים דברים יותר מדי, קצת מאבדים את הפוקוס של מה בתכלס הם רוצים לעבוד עליו, ומתחילים להתעסק ביותר מדי קקה. כי בסופו של דבר אנחנו יודעים שאין קסם. כמו שיש זה עבודה קשה, עבודה עקבית, מן הסתם עבודה נכונה באיזשהו מובן, אבל ברגע שמתחילים להרבב יותר מדי דברים לתוך ה... תוך המושג הזה של פשוט עבודה קשה ועקבית, והם מתחילים לבלבל את זה עם יותר מדי החלפות תרגילים, יותר מדי וריאציות, יותר מדי דברים שאנשים אחרים איזושהי סיבה לא עושים, ואתם כן, אתם מתחילים להתרחק בעצם ממה בתכלס אתם מחפשים לבנות פה, וזה מצד בסדר מצד אחד, כי יש אנשים שמפתחים איזושהי, או יותר שוב, מאמנים שמפתחים איזושהי נישה, לתוך הכיוונים האלה, זה שאת המאמן הזה שדואג לה... לברכיים שלכם, ויש את המאמן הזה שדואג לכפות רגליים שלכם, והמאמן שדואג לכתפיים, והמאמן שדואג לבטן ולאלכסונים ולירך, ואז כל מיני סוג של נישות כאלה שבאיזשהו מקום זה כן מעניין, כי זה פותח את הראש ונותן לכם שנייה לצאת אולי להכיר מקורות חדשים ורעיונות חדשים, שזה לא בהכרח דבר רע, וזה מקובל וזה סבבה, וזה ללכת לניז אובר טוז גאי כדי לקבל קצת אולי רעיונות והשראה של מה אפשר לעשות כדי לחזק את הברך, וזה לגמרי, אין עם זה שום בעיה וזה מעולה, וזה ללכת למישהו אחר שחופר הרבה על תרגילים יונילטרליים ולקחת משם איזה כמה רעיונות ולהתמקד בהם, וכל זה מעולה וזה אחלה וזה פצצה. אבל מה שמשעשע שאותם מאמנים או אותם אישויות, לא משנה איך נקרא לזה, מנסים להשחיל את העניין הזה של אל תספחו דברים בזמן שהם בעצמם ממש בתכלס מספחים את העניין הזה. אז צורך העניין, אימון בטן לא צריך להיות מסובך, סבבה, זה לא צריך לערב כל כך הרבה תרגילים, הם לא צריכים להיות מיוחדים, הם לא צריכים להיות בכל מיני מנחים מזויים שלפעמים אנחנו יכולים לראות באינסטגרם. הדברים הפשוטים עובדים מספיק טוב מעל ומעבר לרוב האנשים, אלא אם כן יש מטרה מאוד ספציפית של להצליח משהו בג'ימנסיקס שדורש תנועה מאוד ספציפית, סבבה, תצאו מהכלל הזה, אבל אם אתם עושים קרוספיט, אם אתם עושים פאורליפטינג, אם אתם עושים וייטליפטינג, תרגילי הבטן שאתם עושים לא צריכים להיות מסובכים, בין אם זה בדי בילדינג, כל הדברים שרוב האנשים עושים, לא משנה איך נגדיר את זה, זה יכול להיות ממש פשוט, לא צריך לסבך את זה, כן, יש תרגילים שהם פשוט פחות יעילים, אבל רובנו מכירים את התרגילים הבסיסיים שעובדים, והם סבבה, והם אחלה, בין אם זה מעולם הג'ימנסטיקס, לעשות את הווריאציה הפשוטה של ה-V-Up, בין אם זה לעשות GHT sit-ups, בין אם זה לעשות את הגלגל בטן, בין אם זה לעשות את האלכסונים בעמידה, יש דברים, ולא צריך לסבך את זה, לא צריך אלכסונים עם ידיים מעל הראש, לא צריך אלכסונים על ה-GHT, לא צריך להיכנס למקומות המסוימים, אם כן זה כיף לכם, ואם זה כיף לכם זה מעולה, וזה אחלה, אם זה וריאציה, אם בא לכם שינוי, אם בא לכם גיוון, אחלה, מעולה, אבל להבין שזה לא דברי קסם, אתם לא צריכים לגעת בגרסה הזאת, ובגרסה הזאת, ובגרסה הזאת, ובגרסה הזאת, כדי להפיק את המיטב, אין בזה שום צורך, תבחרו שני תרגילים, ותזרמו איתם, זה מספיק, מעל ומעבר, זה כל מה שאתם צריכים לחזק את הבטן, מאיזושהי סיבה, אנשים הולכים ומספחים את העניינים האלה, כשמצד שני, אף אחד לא הולך ומסבך סקוואט, לא? תכלס, אני טועה פה, חד משמעית, יש אנשים שמסבכים סקוואט, אבל אם אנחנו רוצים בק סקוואט טוב, והטכניקה שלנו נראית סבבה, כדי לשפר את הבק סקוואט, אנחנו צריכים לעשות בק סקוואט, אין פה איזה משהו, כן, אפשר לשלב תרגילי עזר, כדי לחזק את השרירים מסביב, טיפה יותר, או להוסיף עוד נפח עבודה על הרגליים, כשאנחנו כבר לא יכולים להתמודד עם הבק סקוואט, אולי בגלל מגבלה אחרת, יכול להיות שהמפרקים כואבים, יכול להיות שאגב התחתון לוקח עומס, סבבה, אבל זה די פשוט, אנחנו אפילו לא נכנסים לאיזה תרגילים, אנחנו מבינים שכדי לחזק את הבק סקוואט, אנחנו צריכים לעשות בק סקוואט, ברגע שאנחנו אם אנחנו צריכים עוד עומס ואנחנו לא יכולים לייצר אותו בעזרת בק סקוואט, אנחנו הולכים לתרגילי עזר, ואנחנו לא חייבים להיכנס לאיזה תרגילי עזר, כי כל התרגילים האלה עובדים על השרירים שעוזרים בבק סקוואט, זה כנראה תרגיל עזר שהוא מספיק טוב ואפשר להשתמש בו. אז אותה גישה פחות או יותר אמורה להיות בתרגילי בטן. נבחר שני תרגילי בטן גג שאנחנו רוצים לשפר ולראות בהם איזשהו שיפור ונדחוף אותם, ואם
אנחנו רוצים להוסיף עוד קצת אקססורים מסביב, סבבה, אבל זה לא משנה מה, כי כאילו זה הדברים שאנחנו מתמקדים בהם, וזה מה שחשוב. אותו דבר עם תרגילים פליומטריים, אלא אם כן, הספורט שלכם דורש תרגילים פליומטריים, זה משהו שהוא, שאתם אתלטים, אתם צריכים לעשות כל מיני גרסאות של דברים כאלה, כי אתם פוגשים את זה בספורט שלכם, אני לא יודע, אתם שחקני קבוצה בפוטבול, או לא משנה מה, ואתם באמת מוצאים את עצמכם בסיטואציות שאתם צריכים להיות יעילים על רגל אחת, ועל שתי הרגליים, ובספרינט, ובקפיצות, ולא משנה מה, כן, שם כן, אבל אם אתם עושים קרוספיט, אם אתם עושים פאורליפטינג, עושים ווייטליפטינג, אתם עושים בודי בילדינג, אתם עושים פיטנס כללי, אתם עושים ריצות, אתם לא צריכים לסבך את זה, אתם לא צריכים לעשות מלא תרגילים שונים, אתם לא צריכים את כל הגרסאות האלה שאולי אנחנו רואים לאחרונה באינסטגרם. אם כיף לכם לעשות את הגרסאות האלה, לכו על זה. אבל אם אתם עושים את זה נטו לאפקט של האימון, נטו למה שפשוט ייתן לכם את השיפור הזה שאתם מחפשים מהדברים האלה, פאק, פשוט תקפצו לגובה ותקפצו על ארגז. אז בואו, כאילו, תקפצו למרחק או על ארגז, או תקפצו על רגל אחד אם בא לכם. אבל זה לא באמת משנה. זה לא באמת משנה. וזה משהו ש... מאוד בולט, וזה, שוב, זה סבבה, מאמנים לוקחים איזושהי נישה, כי בעזרתי, זה נישה כנראה שהם אוהבים, ובעזרתי הם מתפתחים, וככה הם סוחפים גם אנשים, וזה מה שיוצא טרקשן, וזה למה אנשים עוקבים אחריהם, ולוקחים את העצות שלהם, כל זה מובן, כל זה בסדר, אבל פשוט, רציתי לעשות את זה כדי להזכיר שזה לא, באמת לא צריך להיות מסובך, וגם כשאנשים אומרים שזה מסובך, אבל מצד שאני מראים לכם מלא גרסאות של תרגילים שאף פעם לא ראיתם, זה גם מסבך את העניינים, וזה באמת לא צריך להיות ככה. הדברים, ככל שהדברים פשוטים יותר, סביר להניח שזה יהיה טוב יותר. אנחנו לא צריכים לחפש את הגרסאות המסובכות יותר. אני ממש שונא כשאנשים מתחילים לערב תרגילים שקשה לייצר את העמדת עבודה בשבילם. אני חושב, בשביל מה אז עשינו את זה? כאילו, למה זה טעם? זה לא באמת יותר טוב מתרגיל פשוט יותר שלא... דורש את כל הארגון הזה מסביב, לארגן את קופסה פה, קופסה שם, ופלטה ביניהם, וכל מיני תרגילים יונילטרליים, שזה גם לנדמיין, גם מוד, גם הגבה על הרגל, כדי כל זה חסר טעם, ולא באמת משנה. שוב, אם כיף לכם, יש לכם את הזמן, אתם נהנים מלעשות גרסאות שונות, סבבה. פשוט להבין שזה לא עושה אף אחד, וגם לא את המאמנים האלה יותר טובים. והם לא, כשאנחנו מסתכלים על מה הם באמת יכולים להציג, הם לא מציגים משהו מעל ומעבר. זה לא שהם נותנים ביצועים שהם יכולים באמת להגיד שזה, כל הדברים האלה שאני עושה פה, שאני חופר עליהם, זה מה שעזר לי להגיע לביצועים עליהם, לא, הם בסדר, הם אחלה, הם חזקים והכל, והם מרשימים, כי הם עושים את העבודה כמו שצריך, אבל זה לא שהם באמת יוצאי דופן, כמו שהם מציגים את העבודה שלהם. ויכול להיות שגם אני אשם בזה במקומות מסוימים, ואני בטוח שיש הרבה מאמנים שאשמים בזה, כי אנחנו כן אוהבים, אנחנו מתחברים למשהו, אנחנו מתאהבים במשהו, ואנחנו כנראה נרצה לדחוף את זה וללמד את זה ולהעביר את זה הלאה, אבל זה לא צריך להיות מסובך. תרגילים פשוטים, לא לסבך את הדברים האלה. כמו שאנחנו יודעים, שוב, אנחנו רוצים להיות טובים בדדליפט, אנחנו צריכים לעשות דדליפט. רוצים לחזק את השרירים שעובדים בדדליפט מסוים, אנחנו יכולים להוסיף אקססוריז, אבל דדליפט, לחזק דדליפט, אנחנו רוצים להיות טובים בסנאץ', אנחנו צריכים לעשות סנאץ', אנחנו אולי נעשה גרסאות של סנאץ', כי אנחנו צריכים לתקן אותו בשלבים, כי הטכניקה שלנו אולי לא טובה, אז יש יותר מדי פאקים שקורים מהרצפה, ואנחנו לא יכולים להתייחס לכל הפאקים האלה, כשאנחנו עובדים מהרצפה יש יותר מדי, אנחנו מצליחים לחשוב על כל כך הרבה דברים בבת אחת, אז אנחנו עובדים מ-high-hang, אנחנו עובדים מ-low-hang, כדי לתקן דברים מאוד ספציפיים, כדי שבסופו של דבר הם יעברו לתנועה מלאה, אבל בסופו של דבר אנחנו כן יודעים ש... לא יודע, סנאץ' עם קטלבל, וסנאץ' עם דמבל, ולא יודע, קפיצות למרחק, לא באמת משפר לנו את הסנאץ'. מה שמשפר לנו את הסנאץ' זה לעשות סנאץ'. ואם אנחנו עושים תרגילי עזר שהם דומים לסנאץ', זה כדי לשפר אלמנטים טכניים מסוימים, ולפעמים אולי מהירות מסוימת, אבל בסופו של דבר אנחנו גם צריכים להעביר את זה לסנאץ'. אם אני אהיה הבן אדם, אם אני פתאום, אני רוצה לשפר את הסנאץ' ועכשיו אני לוקח את ההיי-הנג סנאץ' ואני אהיה תותח בהיי-הנג סנאץ', אני ממש, אני משפר אותו הכי טוב שאני יכול, זה לא יתרום לי לסנאץ' המלא בסופו של דבר. אם אני אתמקד כל כך חזק בהיי-הנג סנאץ', אני אהיה טוב בהיי-הנג סנאץ', אבל זה לא יעבור לי לסנאץ' המלא בצורה כזאת מסיבית. סבבה? והרבה אנשים מתייחסים ככה לדברים אחרים, שאם הם יעשו את התרגיל הספציפי הזה, הסקווט שלהם יעוף, ואם הם יעשו את התרגיל הספציפי הזה, אז הבטן שלהם תהיה פשוט בלתי מנוצחת, או אם הם יעשו את המקבץ תרגילים האלה, אז כל
הקפיצות הקטנות האלה על רגל אחת והריבאונים והכל, הם פשוט יקפיצו להם את הקלין במאה קילו. אבל לא. בסופו של דבר כולנו מגלים שלא, ועדיין אנחנו אוהבים ליפול לתוך המלכודות האלה, כי אין מה לעשות. אנחנו תמיד נשמח לקצר את הדרך, וזה מין פנטזיה שתמיד תהיה לנו בראש. אבל פשוט להבין שזה לא באמת קיים, ואם אנחנו רוצים לשפר משהו, אנחנו צריכים לעבוד על אותו הדבר. זה החפירה בנושא.